אוקיי, שלום, כאן ליאור צור מצוות הסרטונים. אני רוצה לאחל לכולם חג שמח, חג ראש השנה שמח, שיהיה לכולם חג שמח, שנה טובה, מתוקה, ובעזרת השם שכל החטופים יחזרו. מאחל לכולם שנת בריאות, שנת אושר, שנת אהבה, שיהיה לכולם שנה טובה ומתוקה, ובעזרת השם שכל החטופים שלנו יחזרו עוד השנה. מאחל לכולם שנה טובה ומתוקה וחג ראש השנה שמח. חג שמח לכולם וראש השנה שמח לכולם, שיהיה לכולם שנה טובה ומתוקה, שנה טובה ומתוקה שיהיה לכולם. מאחל לכולם שנה טובה ומתוקה, שיהיה לכולם שנה טובה וחג ראש השנה שמח.